וואו, לא לדלג עכשיו. הפרסומת הזאת זה העתיד שלי. מדבר? הפיצוח לקמפיין ספציפי היה קצת יותר מסובך. זה אמנם אותו קהל יעד של הורים צעירים, אבל הוא מאוד מאוד שונה אחד מהשני. התלבטנו כמה מסרים לדחוף, איך לעשות, כאשר בסוף. הדבר הכי חשוב, ואני חושב שזה מה שהכי זכורים מהקמפיין, תהיו אקטיביים, אין הרבה בירוקרטיה. תיכנסו לאתר ביטוח לאומי, כי זה באמת כמה קליקים, וזה עושה את ההבדל בין 14,000 שקל לילד שלכם, לבין 70 או אפילו 100,000 שקל שהילד שלכם יכול לקבל בגיל 21. באסטרטגיית המדיה השתמשנו בכלים החדשניים ביותר, בין אם זה מערכת הדיווי שמאפשרת שליטה עברית שהוא בפריקוונצי של הקמפיין, או בכלי החדשני ביותר, מסטד CPH, בו בחרנו שעה אחת מוגדרת שכל הצופים ביוטיוב בכל הפלטפורמות נחשפו לקמפיין, ועוד עשינו איזשהו טריק אחד קטן, לקחנו את הפתיח של הפרסומת שאומר וואו וואו, מה קפה עכשיו? שאומר התינוק, ובעצם קריינו אותה וואו וואו, לא לדלג עכשיו. השינוי הקטן הזה הגדיל את הצפייה ב-30%. התינוק המדבר הוא בעצם, סקופ, תינוקות, צמד תינוקות תאומות שהשתמשנו בהם ביום הציבור, כאשר השתמשנו בטכנולוגיה מתקדמת שנקראת דיפ פייק. היה שם מישהו שעבד מאוד מאוד קשה, ומעריכה אותו מאוד, ועשה כל מה שהוא יכול כדי להצחיק אותם, לדובב אותם, להזיז אותם. זה היה סיזיפי, אבל בסוף הצליח. לפני הקמפיין היו 502 הורים לילד ראשון שפתחו תוכנית חיסכון, ולילד שני יותר 2004, וכשהתחיל הקמפיין, ילד ראשון 3,964, וילד שני ויותר 27,341 הורים. קפיצה די מטורפת, ובסופו של דבר זה כל ההבדל. אם הילד בגיל 21, ילד או הילדה, פשוט יצאו עם סכום מאוד מאוד משמעותי לתחילת החיים שלהם וצמצום פערים בחברה. וואו, לא לדלג עכשיו. הפרסומת הזאת זה העתיד שלי.